ג'יימס, מעיף שלשה של משחק, בחוץ, ריבאונד דווין סמית, מאבק על הכדור הזה, מה צריך להעביר אותו לרוצ'סטי, 10 שניות אחרונות, שוויון 70, מכבי תל אביב לכדור אחד על המשחק, 5 שניות, 4, רוצ'סטי, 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 ווינר שוט, ווינר שוט מכבי תל אביב, טיילור רוצ'סטי. אתה מבין למה את צריך טיימאוט? עם סל שמהמם כאן את האולם ואת מכבי חיפה ששוב נופלת לבור כמו כל שנה ומאבדת משחקים ויתרונות והפרשים גבוהים.